ישיבת מטה של ועדת החיסכון ליד כוסות של תה נייר כתיבה וטלפון ישבו, דיברו והתווכחו עד שאחד אמר קיים בזבוז תיווכחו קיים בזבוז נייר ואז חתמו פקודת מבצע ליום מחר האזרחים והצבא לחסוך נייר חוסכים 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 החתימו 300 פסים על המבצע מיד עבדו כל מכונות ההדפסה ומודעה הדפיסו למחר חייל חסוך נייר לאזרחים שלחו הביתה במכתב בדפוס איגרת שעליה שם נכתב תשמע אלינו כאן אזרח יקר אזרח חסוך נייר מחול הזמינו אוניות נייר רבות כדי לרשום על הפקודות מבצעיות פעם הציבור נדרש להיות נזהר לחסוך נייר מעטפות עשו ממין הכי מובחר לכן הזמינו עוד 5 ספינות נייר בישיבת מטה של ועדת החיסכון ליד כוסות של תה נייר כתיבה וטלפון דבר נורא פתאום קרה איזה דבר מוזר רצו לכתוב ולא היה אפילו דף נייר ואז הוחלט יותר לחסוך מבלי על כך הרבה לכתוב מאז במדינה ישנו נייר לרוב מאז במדינה ישנו נייר לרוב